והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. ידעתם שהקדוש ברוך הוא עמד והמתין 2000 שנה עד שמישהו אמר שירה? למה אתם חושבים עד אז לא שרו לקדוש ברוך הוא? חכמינו מספרים על חזקיהו המלך כיצד הקדוש ברוך הוא הציל את ירושלים בנס עצום. בלילה אחד הגיע מלאך והרג 185,000 חיילים מצבא אשור. עומד חזקיהו ואומר, כבר מודעת זאת בכל הארץ, כולם ראו את הנס, מה כבר יש לי להוסיף? וכאן הטעות, אומרים חכמים. השירה היא לא על מה שאנחנו מוסיפים, אלא על היכולת להודות מתוך שברון לב. השירה היא הדרך שלנו לומר לקדוש ברוך הוא שאנחנו אנושיים ואנחנו זקוקים להשגחה שלו. שימו לב לרשימה. ברא האדם הראשון ולא אמר שירה. הציל אברהם מכבשן האש ומן המלכים ולא אמר שירה. וכן יצחק מן המאכלת ולא אמר שירה. וכן יעקב מן המלאך מן עשיו ומן אנשי שכם ולא אמר שירה. כל אלו לא אמרו שירה עד שהגיעו בני ישראל. כיוון שבאו ישראל לים ונקרא להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לאלו הייתי מצפה. אם יש שבוע אחד בשנתיים האחרונות שראוי לומר בו שירה, זה בוודאי השבוע הזה, שבו החזרנו את כל אחינו ואחיותינו לקבורת ישראל. אז אל תחכו שהכל יהיה מושלם, אל תגידו מה כבר יש לי להוסיף. פשוט תשירו. השירה היא הדרך להמשיך ולדרוש אלוהים.